איזה גודל. נכנס, נכנס בפנים. לא, לא נכנס, לא נכנס. הוא עולה. בוא, תביא, בוא נעלה, תשמע מה לא נכנס. תביא את הבמה, אתה רמד כבר. נכנס לי, אבל אני צריך לתת עם זה. מה, הנה יש לך מרפא. תביא, תעלה, יאללה. אני רואה את זה. תעלה, למה אחר כך לא נתפוס אותך?